שלום לכל המאזינים ולצופים של אתר שליש גן עדן, מי שעוקב אחרינו ברשתות החברתיות ובפודקאסט הקודם שעשינו בטח כבר מזהה אותי, ולמי שלא אז אני אציג את עצמי, אני טליה לוין הנשואה לגרשון, אותו הכרתי באתר, אתר שליש גן עדן, בנוסף אני הצלמת של פרויקט התדמית של האתר, והיום אני נמצאת כאן לפודקאסט מיוחד מאוד עם אישה סופר מוכשרת, חן חלפון. מה העניינים? מה המצב? ברוך השם מצוין, ממש כיף לי שאני ככה איתך כאן היום. גם לי. מי שבמקרה לא מכיר אותך, <laughs> אני אספר שאת יוצרת תוכן ברשת עם מעל 50 אלף עוקבים. אבל מי סופר? וואו, מדהים. בנוסף, <laughs> <laughs> את מייסדת את קבוצת המועדון הווינריות, <laughs> נכון? <laughs> שזה בעצם נשות עסקים עצמאיות שאת מלווה אותן. נכון. <laughs> <laughs> ומה עוד את עושה? תספרי לנו. חוץ מזה, אני יוצרת אז תוכן ברשת, לעצמי ולעסקים, בתחומי הדיגיטל. מעבירה הרצאות בבתי ספר על מוגנות ברשת, על הצד הלא מדובר שלה. וכמו שאמרת, מאמנת עסקית וגם היועצת אסטרטגית בכל תחומי המדיה, הדיגיטל. וזהו, מדהים. ראייה, ואימא לשלושה ילדים על הדרך. זה הכי חשוב. בעל הנעלן כזה. וגם את בעצם מטפלת באמצעות NLP, נכון? נכון, מאמנת. מאמנת. נכון, מכאבים מאמנים, באמצעות NLP, נכון. מדהים. יפה מאוד, אז קודם כל גילוי נאות, אתכן, אותך אני מכירה עוד מימי התואר הראשון, שתינו... מימים ימימה. שתינו מורות לשעבר. והיום אנחנו פה. כדי לדבר על נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, והאמת שגם ככל שהזמן הוא עובר הוא נהיה יותר, יותר מוכר, NLP. נכון. ובתחום הזוגיות, אנחנו נדבר קצת על NLP וטיפה נתמקד בפן הזוגי. Mm -hmm. אז יאללה, בואי נתחיל. תספרי לי קודם כל, מה זה בכלל NLP? אז NLP זה בעצם שיטה שהמציא אותה ריצ'רד בנדלר, שהוא, מה שהוא עשה, הוא חקר, איך זה יכול להיות שיש אנשים שמצליחים ואנשים שלא מצליחים. והוא גילה שיש איזושה, איזושהי נוסחה להצלחה שלהם. זה אמירות שהם אומרים לעצמם בראש, וזה התנהלות מסוימת בכל מיני מצבים, והוא פשוט הפך את זה לאיזושהי שיטה. וה-NLP זה בעצם דרך לגלות איך לשחרר דפוסים מהעבר. ה-N זה ה-נוירו, זה כאילו כל המערכת העצבית שלנו, ה-L זה הלינגוויסטיק, זה השפה, וה-P זה הפרוגרמינג, שבעצם זה תבניות שאנחנו יוצרים עם עצמנו. אז אם שנייה נרכז את זה וניתן דוגמה, למשל עכשיו אם את רואה ג'וק, מה זה עושה לך? מקפיץ אותי וגורם לי לברוח. אותך זה מקפיץ? לי זה היה ממש אה, קוצר נשימה ו, והייתי מאבלת את זה לגמרי. ואם נראה ג'וק לתינוק, מה זה יעשה לו? בטח כלום. כלום, כנראה שהוא אפילו ירצה לשחק איתו, כי הוא זז, נכון. וזה נורא נורא מעניין אותו. אז בעצם זו דוגמה קלאסית לאיך אנחנו אה, יוצרים לעצמנו בראש תבניות, גם שפתיות, גם אה, פיזיולוגיות, ויש לנו, הדבר המדהים זה שיש לנו גם את היכולת לשנות אותם. Mm -hmm. כי המוח שלנו, אה, הוא אוהב לחשוב אה, דרך תבנית קבועה. יש חלק שנקרא מוח העצל, ובעצם כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללמד אותו תבנית חדשה ולשנות את הדבר הזה. אז הבשורה הטובה זה שזה משתנה נורא בקלות, פשוט צריך להגיש למוח חלופה. מדהים. ובתחום כן. הזוגי, איפה זה יכול לפגוש אותנו? בתחום הזוגי זה יכול לפגוש אותנו אם אנחנו מאמינים על עצמנו דברים מסוימים ואם אנחנו חושבים שאנחנו לא מספיק טובים. הרבה פעמים זה יושב על משקעי עבר, אני יכולה לשתף אותך עם התחום העסקי כי זה התחום שאני מתמחה בו, mm -hmm. שלצורך העניין היא מגיעה אליי מישהי ואומרת דוגמה קלאסית שהייתה אצלי. מישהי שאמרה לי, תקשיבי, אני לא מצליחה לשווק, אני נורא נורא מפחדת מזה, ותוך כדי השיח גיליתי שיש איזשהו משפט שחוזר את עצמה, עצמה בלופים. ואז אמרת, תגיד, יש איזו סיטואציה שחוזרת על עצמה כל הזמן אצלך? והיא אמרה לי, כן, אני זוכרת שהייתי ילדה, המורה אמרה לי, בכיתה אין לך זכות דיבור. Mm -hmm. וזה כל כך תקע אותה בגילאי ה-30, שהיא yeah. לא הצליחה לדבר, כי מבחינתה אין לה זכות דיבור, היא לא יכולה לשווק והיא לא יכולה להתקדם לשום מקום. Mm -hmm. ובאמת, אני אומרת לך, תרגיל אחד שעשינו, אימון אחד, Uh, וזה נפתר והתחילה פשוט לשווק במלא מקומות, וחברות שלה שאלו אותה אם יש את אותה מיץ אומץ. אז זו דוגמה מהממת לתהליך שקורה נורא מהר, אבל יש גם תהליכים שהם כמובן יותר ארוכים, וזה תלוי כמה באמת uh, uh, למדנו על עצמנו את אותה תבנית למשך כמה זמן. זאת אומרת, אם גדלתי במשפחה מסוימת ושם למדתי תל, ת, תבנית לאורך זמן, יכול להיות שייקח לי קצת יותר זמן לשחרר <laughs> את, ה, <laughs> את המשקעים. <laughs> שמעתי פעם משל על העניין הזה, שזה כמו סנדוויץ', ששכחנו אותו אי שם בכיתה ג', והוא מעלה עובש, והוא מסריח, ואנחנו לא זוכרים בכלל שהוא שם, אבל הוא שם, והוא כאילו מדי פעם כזה מעלה לנו גלר סירחון. וואי, זו הדוגמה הכי טובה שיכולת להביא. ממשילים את זה לקרחון, שרואים את הקצה שלו, אבל למטה יש באמת רבדים. וואו, כאילו כל הזיכרונות שלנו, לאורך כל השנים, נמצאים ממש שם, מתחת בקרחון הזה, וזה נקרא התתמודה שלנו. וזה, הוא כל פעם מתחפש ועולה לנו בצורות כאלו ואחרות. אני יכולה לתת לך דוגמה קלאסית, איך נוצרת תבנית. לפני כמה שבועות היינו בבית מלון, ואחת החברות ביקשה מהבת שלי ללכת להביא מוצץ מהחדר. ואז הבת שלי הלכה וחזרה בלי המוצץ, ואמרנו לה, עדי, איפה המוצץ? ואז היא אמרה, יש בעיה קטנה. ואז היא לנו מפתח שבור, נשבר המפתח. אוי. אז אני באינסטינקט הראשוני שלי, נקרעתי מצחוק ואמרתי לה, וואי, איזה חזקה את, שברת <laughs> את המפתח. <laughs> ואחר כך חברה אמרה לי, תקשיבי, זה מדהים שאמרת לה, איזה חזקה את, כי מישהי אחרת הייתה יכולה להגיד לה, איזה חסרת אחריות. ומה זה היה גורם לה לחשוב על עצמה לטווח הרחוק, כל פעם שהיא תשבור איזשהו <laughs> משהו. וזה היה מדהים לראות שאחרי כמה ימים ישבנו בסלון, ואחותה הקטנה שברה איזשהו משחק. והיא אמרה לה, אוריאן באיזה, זה פשוט מדהים. מדהים, על סיטואציה אחת הייתה יכולה להיות מישהי שתפרש את זה כחסרת אחריות ואיזה זית אני ודברים לא מצליחים לי ומישהי אחרת שתיקח את זה למקום של איזה חזקה אני ולא נורא, הכל בסדר, אפשר לתקן את זה. מדהים, אז אנחנו הרבה פעמים בעצמנו מגיבים כמו מה שאנחנו רגילים, זאת אומרת כשסיפרת לי את זה אני גם, היה לי כזה תגובה של... וואי, כאילו, מה יש, איזה חוסר אחריות, איזה, זה דברים שאנחנו כנראה חווינו בעבר, אז אנחנו עם אותם דפוסים משתמשים. נכון. אז הסוויץ' שעשית הוא מדהים. לגמרי. אגב, יכול להיות שגם אני על עצמי, אם הייתי שוגעת המפתח, הייתי אומרת את זה, אבל לא יודעת למה באותו רגע, כאילו אמרתי, וואי, ילדה בת שבע, שברה מפתח, איזה חזקה, וזה יצא לי באינסטינקט הראשוני. אבל יש המון המון תבניות שאנחנו חושבים על עצמנו לאורך הדרך, התבניות האלה הופכות לאמונות מגבילות שמונ סופר חשוב. Uh, האמת שגם פרסמנו בסטורי של, של שליש גן עדן uh, מידע על אמונה מגבילה, וביקשנו מ, מה, uh, מהצופים, מהעוקבים שלנו ב באינסטגרם, לשתף אותנו במה הם האמונות המגבילות שלהם, בכלל בחיים, איזה אמונות מגבילות הם, הם, הם מכירים. Mm -hmm. אז קודם כל בואי נתחיל במה זה בכלל אמונה מגבילה. <עמים> אז אמונה מגבילה, זה, בהכי פשוט שלה, זה איזושהי אמונה שיושבת אצלנו והיא מונעת מאיתנו להתקדם, mm -hmm. מונעת מאיתנו עשייה. עכשיו יש... אמונות שאנחנו יכולים להסתכל עליהן והן באמת יהיו מקבילות אבל הן, הן גם יהיו מקדמות אני יכולה לתת לך דוגמה למשל אם אני אגיד מה ששלי שלי זה אמונה מגבילה או, או שהיא אמונה לגיטימית ומקדמת? תלוי נראה לי נכון, זה ממש ככה, זה תלוי, כי אם אני אגיד מה ששלי שלי ואני אשב בבית ולא אעשה כלום, והוא יגיע אליי, הוא ידפוק לי בדלת, זה אמונה מגבילה. Mm -hmm. אבל אם אני אגיד מה ששלי שלי, אני עושה השתדלות, אני יוצאת לידי איטים, לא אצליח, אבל מה ששלי שלי יגיע, זה אמונה mm -hmm. מקדמת. נכון. אז uh, זה בדיוק העניין. עכשיו, יש אמונות שהן דפנטלי לא מקדמות בשום צורה. אתן <אח> יכולות לערער פה על אמונות שנש... שנאמרו בעתיו. <אח> כן, אז באמת יש לנו ככה כמה תשובות. אבל לפני זה אני אשמח שתגידי לי, כי אמרת שיש אמונות שהן מגבילות ויש אמונות שהן מקדמות. <אח> ולא תמיד אנחנו אולי נדע כל כך לזהות אותן. אז איך, איך בכל זאת אפשר לנסות לזהות אמונה שמגבילה אותי מלהתקדם, נגיד בתחום הזוגי? תראי, אמונה מגבילה זה כל אמונה שתגידי לעצמך שתמנע ממך עשייה באיזשהו אופן. אין כאילו, את יש אחת שזה יכול לקדם אותה ואחת שזה יכול להגביל אותה, כמו שנתתי לך את הדוגמה. Mm -hmm. בואי תתני אמונה מהאתר ואנחנו ככה נפרק אותה עם מגבילה, מקדמת. אוקיי, okay, אז יש לנו אמונה, מישהו ככה כתב, שמערכת יחסים זה דבר כובל. Mm -hmm. האם זאת אמונה מגבילה? בואי נ, נ, נ... קודם כל ניקח איזושהי טכניקה איך אנחנו שוברים את האמונה, שזה מעניין. Mm -hmm. במקום לשים נקודה בסוף משפט, אנחנו שמות סימן שאלה. Mm -hmm. שמים, שמות. Uh, אז תגידי שוב, מערכת יחסים זה דבר כובל, נקודה זה הרגיל, mm -hmm. ומערכת יחסים זה דבר כובל, סימן שאלה, מה את אומרת בתור נשואה? אני מרגישה שלא. <laughs> למה? <laughs> אני מאוד מאוד חיכיתי להיות במערכת יחסים. אני אישית מרגישה שדווקא הזוגיות שלי הפריכה אותי, כאילו, גרמה לי דווקא, הביאה אותי דווקא ליותר עצמאות וליותר אמונה בעצמי. כאילו, בעלי הוא ממש כעזרי, ממש האדם שמאפשר לי ועוזר לי להתפתח ולהתקדם בכל תחום למעשה. אבל את אומרת, יש בכל זאת אנשים שמרגישים שהזוגיות יכולה... רק על עצמי, ספר לי, ידעתי שהתחתנתי בגיל נורא נורא צעיר. והגיעו ילדים נורא נורא מהר, ברוך השם באמת, אבל זה כובד. כאילו, אני מסתכלת על חברות שלי, צעירות, רווקות, יוצאות, מטיילות, <laughs> ואני אומרת, וואו, יכול להיות שהייתי יכולה להיות במקום אחר. עכשיו, קודם כל, להלקוט את עצמי כמובן, זה, זה לא רלוונטי, אבל אני מאוד יכולה להתחבר למקום הזה של מערכת זוגית, היא דבר כובד, נכון? אבל האם אה, זה שלילי? <אח> כאילו, להיות מחויב למשהו, האם זה דבר שלילי? וגם כובל, יש לו כל מיני פרמטרים. האם זה אומר שאתה כל הזמן תהיה סגור בבית, לא תאכל אצל איזשהו מקום? לא. באיזה, באיזה רבדים זה יכבול אותי? אוקיי, אנחנו צריכים להתחיל לשאול את עצמנו שאלות ולפרק על ידי כל מיני סימני שאלה. האם כובל זה דבר שלילי? <אח> באילו רבדים זה יכבול אותי? מה אני אעשה כשזה יגבול אותי, באיזה משאבים אוכל להשתמש כדי להשתחרר, אם אנחנו ניקח לדוגמה את העניין עם הילדים, אז נכון, זה מאוד כובל, אבל אם אני רוצה לטוס לחו"ל, אם אני רוצה לצאת לטיול, אני מביאה בייביסיטר, וזה לא כל כך כובל כמו שחשבתי. <מת> זאת אומרת, היום יש לנו את המשאבים גם אה, לשחרר את הגבילות הזאת. מדהים. <מת> אז את בעצם אומרת לזהות אמונה מגבילה, לשים סימן שאלה בסוף האמונה, זאת אומרת, להגיד, אוקיי, זה לא עובדה, זה לא טבעי, כאילו, יש, יש מציאות שהיא... או כן או לא. Mm -hmm. ולאחר מכן בעצם לשאול, האם זה שלילי נכון, בכלל? כי יש כי... מצב שזה, ככה זה, יש מצב שזה באמת, באמת זה נכון. כובל. לא, לא, לא <laughs> בואי אבל... לא נאפה את הדברים, זה יש כן. בזה איזושהי מחויבות. Mm -hmm. אבל שוב, יש כאן המון גם עניין עם הסמנטיקה, אם אני אגיד כובל, זה מזכיר לי ישר כלב ושרשראות וכזה. Mm -hmm. אני יכולה להגיד שזה דבר מחייב. Mm -hmm. ומחויבות היא לא, זה לא דבר רע בסוף. Mm -hmm. זה מבורך באיזשהו אופן. מדהים. כן. אז נביא עוד דוגמה? יאללה. אז נגיד דוגמה נוספת, אוי, כתבו לנו כמה, על זה שכל השוות נשואות, או כל הבחורים השווים תפוסים, מחשבות כאלה. מה את אומרת על זה? אני חושבת ש... מה זה אומר על מי שכתבה את זה? זאת אומרת, אם היא רווקה והיא אומרת שכל השווים תפוסים, מה זה אומר עליה? היא לא מספיק שווה. אז זה כבר כאילו נראה לי אומרת שלא. אבל בואו נטיל בזה ספק, האם כל השווים דפוסים? את לא מכירה אפילו בן אדם אחד בעולם שהוא שווה והוא רווק? Mm -hmm. אז כבר ברגע שאנחנו, כאן נכנס כבר העניין של ההכללה. כל פעם שאנחנו אומרים כל, הדבר הראשון שאני אומרת זה, הכל אה, כולם דפוסים? נגיד הבת שלי שאומרת, היה לי יום רע. כל היום שלך היה יום רע שאת יכולה למצוא משהו שהיה טוב. Mm -hmm. הדייט הזה היה גרוע. כל הדייט היה גרוע, או שהיה משהו טוב שאת יכולה למצוא בו. Mm -hmm. אז uh, כאן זה עוד דרך להטיל ספק, דווקא uh, כדי uh, לנתק את המקום הזה של ההכללה, mm -hmm. הסיטואציה. Mm -hmm. מה לגבי אמונה כמו זוגיות? זה קשה. <laughs> <laughs> uh, מה את חושבת על זה? Uh, אני חושבת שוב שזה עניין של סמנטיקה, כמו שאמרת מקודם. Mm -hmm. uh, זוגיות זה דבר מחייב, בזוגיות <laughs> יש עבודה. נכון. אבל קשה זאת מילה קשה. קשה זה לחלוטין מילה קשה, אני תמיד אומרת מאתגר. אני תמיד אומרת, היה לי מאתגר, הייתה לי פגישה מאתגרת כזה. אגב, למדנו את זה, לא זוכרת איפה אני חושבת, בסמינריון הדרכה של בני עקיבא, להשתמש במילה מאתגר. שוב, נכון, כי זה עניין של סמנטיקה. והכל בסדר, כאילו, אם נשתמש במילה קשה... בסדר, קשה זה טוב, קשה, דרור ויינבלג אומר את זה, קשה, זיכרונו לברכה, תמיד אמרו לנו את זה במחנה הרואה, אני זוכרת, קשה זה טוב, זה היה ממש סיסמה. אגב, זאת גם דוגמה איך נוצרת תבנית, כי אני כילדה, שהייתי שומעת בלופים, קשה, והיינו עונים, זה טוב, לי נוצרת תבנית של קשה זה טוב, בסדר, זה יקדם אותי בסוף לאנשהו. ושוב, אני באמת בעד לא לייפות את הדברים. יש אתגרים, יש קונפליקטים, ממש בשבת יצא לי לדבר עם בן אדם רווק שאמר, שמעי, קשה לי, כאילו, אני לא רוצה להתחייב לדבר הזה, כי יש קונפליקטים. ואז הסתכלתי על בן הזוג שלי וצחקנו, נקרא לו דודי, מעכשיו דודי. הסתכלתי על דודי וצחקנו ואמרנו, נו, אז מה, ברור, כאילו שיש קונפליקטים, אבל אוהבים ומסתדרים בסוף. אוי אם לא היה לנו את הקונפליקטים האלה, כי אם היינו נשואים לאותו בן אדם כמונו, לא היינו מתקדמים לשום מקום, זה ממש חלק מהדרך. אם בן אדם מונע מעצמו זוגיות, מהפחד שיהיה קשה ויהיו קונפליקטים, אז הוא לעולם לא ימצא. לא משנה, בכל מיני רבדים. ואני יכולה גם להגיד, ככל שמתחתנים, ככל שנשואים יותר זמן, אז גם לומדים לגשר על הקונפליקטים האלו בדרכים יותר טובות ומעצימות, ולא שוברים את הכלים ולא משחקים. תראי, בסופו של דבר אנחנו פונים פה לקהל יעד שרשום לאתרי היכרויות, ביניהם, אני מאמינה... שליש גן עדן, mm -hmm. ובעצם אנשים שמחפשים זוגיות בכל מיני סוגים של אנשים, מצליחנים יותר, מצליחנים פחות, רווקים, גרושים וכולי. אני הייתי שמחה לשמוע ממך, אחרי שבן אדם נגיד הצליח לזהות בעצמו איזושהי אמונה מגבילה, והוא mm -hmm. שם אותה בסימן שאלה, ושאל את עצמו האם זה חיובי או שלילי. איך עוד אפשר לנסות להשתחרר מאמונה מגבילה? את מדברת בשביל למצוא זוגיות? בשביל למצוא זוגיות, כי בסופו של דבר, נגיד אמרתי לעצמי, אוקיי, אני זוכרת, נגיד אני אספר על עצמי, אני זוכרת שאני בשלב מסוים, כמו שאמרתי, אני הכרתי את בעלי דרך שליש גן עדן, והייתי באתר הזה חמש שנים, ותמיד אני מספרת שיש לי יחסי שנאה אהבה לאתר הזה, כי לפעמים הבנתי שאין לי ברירה, אלא אני אמצא כנראה את הזוגיות שלי. סביר להניח שם, כי לא תמיד היו מספיק הצעות רלוונטיות מחברים, חברות, משפחה וכזה. אז uh, פשוט הייתי שם המון זמן. והקדשתי לזה באמת הרבה מאוד כוחות mm -hmm. נפשיים, <laughs> בין היתר. ולפעמים uh, uh, עלו לי מחשבות של... אני לא נראה, קודם כל, אני לא הסגנון של אתר היכרויות, כי אני בחורה אה, אה, חברותית מאוד, תמיד סביבי אנשים, אני כזאת וכזאת וכזאת, ואני חושבת שגם בעלי לא, בעלי לא יהיה באתר היכרויות, אני לא אמצא אותו שם, הוא לא הסגנון, mm -hmm. כי בעלי מן הסתם בחור חברותי ומצליחן וטטטי טטטי טטטה. אז קודם כל, שאני כרגע, לאור השיחה איתך, מזהה שזאת אמונה מגבילה, המחשבה שאת בעלי אני לא אמצא באתר היכרויות, היא, היא אמונה מגבילה. בכל זאת, אני פה, ואני... איכותית בעיני עצמי. Mm -hmm. uh, אבל uh, uh, בסופו של דבר החיים הם יותר חזקים מהכל, וכל הזמן אנחנו מתמודדים ביום-יום שלנו, אפילו עם אותם, אותן uh, אמונות מגבילות. אז איך אני יכולה בכל זאת לנסות uh, uh, להשתחרר uh, מה, מהמחשבות האלה? לדוגמה, uh, אתר היכרויות הוא לא המקום להכיר בו את, uh, את בעלי. Mm -hmm. קודם כל, כדי להשתחרר מהמחשבה, מספיק לנו למצוא דוגמה אחת של מישהי שהצליח לה, וכבר אנחנו מבינות, אוקיי, יש אנשים שזה מצליח להם. אבל אותי מעניין בהקשר שלך לשאול, האם את אה, זוכרת, האם הייתה איזושהי נקודת תפנית היית, בעלילה? הייתה. אז תספרי לנו עליה. האמת שכן. אה, אה, פשוט שמעתי על הרבה מאוד. חברות שלי, mm -hmm. חלקן פרסמו את הסיפור שלהם, חלקן לא, שהכירו דרך שליש גן עדן. ואת החברות הכרתי מאוד מאוד טוב, אני יודעת שהן בנות מצליחות, חכמות, יפות. הן הכירו, התחתנו עם בחורים מדהימים, כאילו נראים טוב, חכמים, עם עבודות שוות, משפחות טובות. ואז אמרתי, וואו. כאילו, הצליח להם, והם ממש נראים טוב, ממש נשמעים טוב, יש ביניהם קשר טוב, ברוך השם. אז זה ככה נתן לי את התחושה של, לפחות עוד בחור אחד אני אמצא מתאים לי, כאילו... את זוכרת את עצמך אומרת את האמירה הזאת? זאת אומרת, איפה ישבת, מה עשית שאמרת, אוקיי, יכול להיות שגם מי זה ילך? אני, האמת שכן. אני זוכרת. לילה, חדר שלי, אני למד, עם המחשב. חושבת על זה שוואלה, גם היא התחתנה, ווואלה, גם זה, זה, כזה, מחשבות כאלה שלו, וואלה, אצלח להן, אולי אני אכנס שוב. אז נתן לי קצת את התחושה של התרעננות כזה. אוקיי, okay. עכשיו, היו צעדים שהיו שונים בין תליה שלפני המחשבות האלו לתליה שאחר כך? או שהיא את בפועל... רגיל לגמרי, מבחינת האתר? וגם בפועל האמת, בחיים עצמם. Uh, האמת שזה הוביל אותי לשדרוג של הכרטיס שלי. Uh, פשוט לקחתי את הכרטיס שלי, uh, מחקתי את כל מה שכתבתי, מחקתי תמונות uh, ועשיתי כזה רפרש, כתבתי את עצמי מחדש, הלכתי, שמתי תמונות חדשות שלי, mm -hmm. מתוך uh, תחושה של uh, יאללה, אני נותנת לזה uh, הזדמנות עכשיו שוב, כאילו להתחדש, התחדשתי כזה בכרטיס, uh, והאמת שגם קצת באנרגיה. מדהים, כי בעצם באמונה שלי, השפע נתון כאן לכולם. ואני יודעת שזה אולי יישמע קצת קשה, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, כי אני באמת מאוד מאמינה בזה. לפעמים אנחנו בראש מונעים עצמנו, מעצמנו דברים, זה התת-מודע מונע מאיתנו את הדברים האלו, ואנחנו קוראים לזה גורל. ובגלל זה שאלתי האם הייתה סיטואציה שהייתה משמעותית לך, ומה שינית בצעדים שלך. כי כשאת אומרת שפתחת ושחררת, שימי לב שגם עשית פעולות בהתאמה ויכול להיות שהדברים האלו הם אלו שגרמו לך אוקיי אני יכולה למצוא אותו משם אני אעשה את הצעדים אני ארנן את הכרטיס אני אהיה שם נוכחת אני גם באנרגיה שלי אני אבין שיכול להיות סיכוי מאוד גדול שנמצא אותו שם והרבה פעמים זה עניין של לעשות את הרפרש הזה הרבה פעמים יש סיטואציות שהן באמת סיטואציות משמעותיות לנו ושם יורד הסימון ומשם דברים קורים לחיוב וגם לא וזה בדיוק הדבר הזה שצריך לשנות. אז אני יכולה להגיד, לשבור את האמונה המקבילה ולהגיד, יש בחורים טובים ויש בחורות איכותיות שם באתר, אבל מה שמעניין אותי יותר זה לחקור אנשים, מה הייתה נקודת התפנית שלהם, ואיך הם התגלגלו משם הלאה. <מת> את מבינה? <מת> אז כן. אני באמת חושבת שיש כאן איזשהו עניין של נקודת תפנית. אז באמת הדבר הראשון זה זיהוי, לזהות מה האמונה המקבילה או מה אני צריך לשנות. <מת> הדבר השני זה להגדיר איזושהי מטרה. היא תמיד צריכה להיות על דרך החיוב, המטרה <מתנה> <מתנה> <מתרה> החיובית. תני לי דוגמה למטרה. Uh, בהקשר של זוגיות, אני רוצה למצוא בחור שהוא um, אוהב ומפרגן. הכוונה ב... לא על דרך השלילה, אני מכירה את זה יותר מהעולם העסקי, אז את תתני את האינטרפטציה על העולם הזוגי. למשל, אני לא רוצה לפחד מכסף. אז במקום להגיד, אני לא רוצה לפחד מכסף, אני רוצה לשמוח בכסף, אני רוצה להתרגש מכסף. אז בואי ננסה לנתח את זה ביחד. במקום, אני לא רוצה לפחד מזוגיות, אני רוצה לשמוח במציאת זוגיות. אוקיי? אז צריך להגדיר איזושהי מטרה, וגם שהמטרה הזו תהיה מדידה. זאת אומרת, איך תדעי שהמטרה הזו באמת... הצליחה לך, אם את מגדירה לעצמך מטרה, אני רוצה לצאת לדייטים בשמחה, אז אני אשאל אותך, איך תדעי שבאמת יצאת לדייטים בשמחה? Mm -hmm. אז תגידי, שמעתי שיר שמח באוטו, והתלבשתי, והפעם באתי באנרגיה חיובית וטובה, וממש, אז חשוב, המטרה החיובית, וגם איך תדעי שבאמת הצלחת. <אח> להגיע למטרה הזאת. <אח> הדבר הבא שאנחנו צריכים uh, לשאול את עצמנו, זה מה ישתנה בחיים שלנו אם המטרה הזאת תתגשם. גם ברמה הסביבתית, גם ברמה הזוגית, אה, ברמה האישית, התפתחותית, מקצועית. הרבה פעמים אנשים מפחדים, את מכירה את זה שיש חבורות כאלה של רווקים? אז אין לי ספק שכשמישהי רווקה נמצאת בחבורה כזו, היא חושבת, מה ישתנה בדינמיקה הקבוצתית עם החברות שלי ברגע שאני אתחתן ואין לו. לא. Mm -hmm. יכול להיות שקשרים uh, השתנו, או מה יקרה לי ברובד המקצועי כשאני אמצא זוגיות וכמה זמן אני אצטרך להקדיש לדבר הזה. הרבה פעמים אם אנחנו נפרק את הדברים האלה ואנחנו נתייחס אליהם ברובד הזוגי, מקצועי וכו' וכו', אז אנחנו נבין שיש הרבה דברים שאנחנו מפחדים מהם ומונעים מאיתנו uh, להתקדם. והשלב הבא זה לשאול את עצמנו, אוקיי, ומה אז? אז הדינמיקה החברתית קצת נהרסה, ומה אז? אז mm -hmm. לי את הבחור שמלא לי את החסר. Mm -hmm. אז העניין המקצועי קצת זז הצידה, ומה אז? אוקיי, אז בסדר, אז אני עכשיו מפנה מקום ומשהו חשוב יותר בחיים שלי, שאני מאוד מאוד רוצה אותו. והדבר השלישי שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה אילו משאבים חסרים לי כדי לפעול? מה חסר לי? חסר לי אנשים שיכירו לי, חסר לי זמן. חסר לי את הרגע הזה לדאוג לעצמי ולטפח את עצמי, ולהרגיש שאני במקום טוב עם עצמי, לעשות כושר, או... לשנות את שגרת החיים שלי, אוקיי? Mm -hmm. okay? ואז משם אנחנו, באמת, השלוש שאלות האלו יכולות לתת לנו המון המון תשובות לגבי דברים. מדהים. אני גם שמעתי שאחד מהדברים שיכולים לעזור מלהשתחרר מאמונות מגבילות, זה בעצם לאמץ אמונות של מצליחים. לדבר עם אנשים שזה יצליח להם. אם, לדוגמה, לדוגמה, אנשים שהכירו דרך האתר. Uh, uh, דיברתי עם, עם החברות, לפחות uh, שתיים, שהכירו דרך האתר, ושאלתי אותם שאלות, ו, ובעיקר בחנתי את התחושה שלהם לאורך הדרך, ב, ב, בדרך למצוא, <דיר> uh, כי הדרך יכולה להיות באמת ארוכה ומשגיזה לפעמים, mm -hmm. ו, ושאלתי אותם על איך הם הרגישו, ועל כמה זמן הן היו באתר, ובסופו של דבר, uh, איך, כאילו, מה, מה איך הן הרגישו בדייט עם מי ש... בעל, הוא הבעל שלהם היום, הבן זוג שלהם היום, mm -hmm. אה, שהיה שונה מכל פעם אחרת שיצאו. זאת אומרת, ניסיתי ממש לרדת לפרטים ולהבין. מה, מה אצלי, איך, איך, כמו שאמרת קודם, על בכלל על השיטה של ה-NLP, כן. של, של אותו בחור, איך אמרת שקוראים לי שלך, שהוא אמר, שבעצם ניסה להבין מה ההבדל בין אנשים שמצליחים לאנשים שלא מצליחים, איזה אמונות יש לאנשים מצליחים, ולאמץ את האמונות של האנשים שהצליחו. מדהים. וזה, אני ממש זוכרת שזה נתן לי, כאילו, עצמתי עיניים, אני ככה לדמיין את עצמי, מרגישה את מה שהן מרגישות בהצלחה שלהם, mm -hmm. ואני ממש זוכרת שזה גרם לי להרגיש... קצת עם הראש מעל המים. ב... ברגעים שאת כן. המערכת העצבית. <laughs> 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 אני חייבת להגיד שמה שעשית, כנראה גם בלי לדעת, נקרא מודלינג, שאת <laughs> לוקחת בן אדם מצליח, שהצליח לו, לא משנה באיזה תחום, ואת בודקת, מאמצת את השיטות שלו, מאמצת את האמונות שלו, <laughs> וזה מדהים שעשית את זה, אפילו בלי להבין מה את עושה, כי אימצת ופתחת אצלך משהו בראש, ואגב, את דמיינת את זה. אני חייבת להגיד כאן שהמוח שלנו לא מבדיל בין דמיון למציאות. הרבה פעמים כשאנחנו רוצים לעשות תסריט ש אז את מדמיינת את תסריט השיחה, ואת דמיינת את עצמך שם. Mm -hmm. וכשאתה מדמיין את עצמך במקום הזה, המוח גם פותח, כי הוא, הוא פתאום מאפשר לעצמו להתמודד לכאורה עם חששות, mm -hmm. ואז הוא מבין ששום דבר אה, נורא או קשוח לא יקרה, הכל בסדר. חזק מאוד. כן, איזה לגמרי. כיף. ותספרי לי רגע, אה, אני אשמח שתשתפי אותנו על קצת על הקשר שלך עם, אה, עם בעלך. וואי, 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 מה אני יכולה לדבר? <laughs> שעות אני יכולה לדבר. Uh, לשבור כל סטיגמה אפשרית. <laughs> אז uh, דודי הוא הנגטיב שלי, כאילו, ממש. מה שנקרא, הפכים uh, נמשכים. ואני חייבת להגיד שהוא ההפך הגמור מרשימת המכולת שלי. בטח שמעת הרבה על רשימת מכולת. בוודאי. <laughs> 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 ואני חושבת שכ... בחורה מאוד צעירה, הייתה לי את האפשרות לעשות את השחרור המחשבתי על זה. אז זה, אני לא יודעת אם כאישה בוגרת הייתי יכולה, וכאן יש יתרון אה, גדול, אבל זה גם אה, הפגיש אותי עם המון המון קונפליקטים, ויש לי את היכולת עכשיו לספר עליהם בדיעבד, ולהסביר לאנשים שהכל בסדר אם זה לא עונה על רשימת המכולת שלכם. בעצם אה, לנו כבני אדם יש מערכת ייצוג פנימית. Mm -hmm. אם אני עכשיו אומרת לך, טליה, מה זה אימא בשבילך? מה התפקידים שלה? מה תגידי לי? לחבק, לאהוב בלי תנאים, לדאוג. ברמה הטכנית, התנהלות עם ילדים. ברמה הטכנית, להכין אוכל, לחבק, לשאול כל הזמן, להתעניין, להקשיב. אז אני יכולה לשתף אותך שבמערכת ייצוג שלי, הפנימית שלי, אימא זו מישהי שיוצאת לעבוד, והיא מגשימה את עצמה, ויש לה שנת צהריים, אנחנו תמיד היינו שנים צהריים. ובמערכת הייצוג הפנימית של דודי אימא זו עקרת בית, שמקבלת את הילדים כל יום בצהריים, ומבשלת להם אוכל טרי. עכשיו, הוא גדל בצורה מסוימת, ואני גדלתי בצורה אחרת. וכשאנחנו הכרנו, אז הייתי סטודנטית לחינוך, והתחתנו כשאני סטודנטית לחינוך, והוא הבין שאני כנראה גם הולכת להיות מורה. שמבחינתו זה סבבה, זה עבודה לגיטימית לאימא, והיא תקבל את הילדים בזמן. ומה שקרה זה שעם הזמן אני אמרתי, אני רוצה להיות עצמאית. וזה גרם לנו לקונפליקט מאוד גדול של... שנייה, רגע, הכרתי את החמורה. <laughs> <laughs> מה את עושה עכשיו? <laughs> עכשיו, יש לו מערכת ייצוג פנימית מאוד, מאוד מאוד ספציפית לאיך אימא אמורה להיות, ולי יש מערכת ייצוג פנימית אחרת, שאישה אמורה להגשים את עצמה, וזה לא, לא משנה כאילו מה. <laughs> עכשיו, גם אני וגם הוא גדלנו עם המשפט, אין שני קרייריסטים באותו בית. <laughs> והוא לקח את המשפט הזה וקידש אותו, ואני לקחתי את המשפט הזה ובעטתי בו. <laughs> שם שלי... סימן שאלה. <laughs> מה זה סימן שאלה? לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל... פשוט אמרתי, אין סיכוי, אבא שלי היה קרייריסט, כאילו הוא היה עצמאי, ואימא שלי לא, ו... וידעתי שהיא רוצה גם להגשים את עצמה במובנים האלה, וכל הזמן הצטערתי בשבילה איך יכול להיות, ו... ואני אמרתי, אני אהיה קרייריסטית. והוא שגדל עם זה, הוא ממש קידש את הדבר הזה, כי אימא שלו הייתה עקרת בית וזה הסתדר בול. וכל הזמן חזר אצלנו בריפית המשפט בבית, אין דבר כזה שני קרייריסטים בבית. עכשיו, הנה. זוגיות מביאה קונפליקטים, וזה נכון, אבל מהקונפליקטים האלה צומחים. ובאמת עשינו עם עצמנו עבודה, לא אגיד לך, זו הייתה עבודה של הרבה שנים, וה-NLP באמת עזר לי לפתור כל מיני משקעי עבר, מה שנקרא, אני יכולה לתת לך דוגמה קלאסית ממש, איך זה נקרא שלכל בן אדם יש מפה. מה זאת אומרת, לכל בן אדם יש מפה. אם את עכשיו מסתכלת על, על מפת הארץ, אז את רואה את הדברים באופן נורא שטחי, נכון? נכון. כאילו האדם. <אבל>, אבל בפנים, כמו שלך, יש את האמונות שלך, ואת המחשבות שלך, ואת הדעות שלך, בתוך הקרחון הזה שאתה מודע, גם לו לא יש את זה. והייתה, היה יום אחד שישבנו בשיחה כמה חברים בשבת, ו, ואני אמרתי שאני רוצה לצאת לעצמאות, וגם אמרתי כמה אני רוצה להרוויח, ולדודי יצא מהתק הזה, פפפ, כזה. פף, כזה. עכשיו אני, שהסתכלתי, שכאילו הסתכלתי עליו ולא הכרתי אותו מספיק זמן, הרגשתי כאילו הוא ממש מזלזל במה שאני אומרת, והדבר הזה חזר לי בלופים, ממש ממש בלופים, וכשאני עשיתי את העבודה עם עצמי, בדיעבד אחרי שמונה שנים שאני בזוגיות איתו, אני פתאום מבינה שזה לא בהכרח זלזול, הוא עושה את זה כשאין לו מה להגיד, והוא עושה את זה כשהוא לא יודע מה לעשות באותה סיטואציה. אז זה דוגמה קלאסית לאיך המוח לאורך... חמש שנים כמעט, mm -hmm. הייתה לו את התבנית שדודי מזלזל בעבודה שלי. Mm -hmm. כשבעצם, כשעשיתי את העיבוד מחדש, את העדכון גרסה, הבנתי שדודי לא ידע מה להגיב באותה סיטואציה. מדהים. וזה פשוט פתר לנו ככה את כל הקונפליקטים שלנו. זה מדהים כי השינוי היה באך. הרבה פעמים אנחנו מפנים אצבע ואומרים, תקשיב, אתה ככה וככה, אתה לא מספיק מעריך אותי, זה פוגע בי, זה מזלזל. מאוד זה. נכון, אומרים תמיד שכשמפנים אצבע למישהו, אז בעצם מפנים עוד כמה אצבעות, צריך להפנות עוד כמה אצבעות אליי קודם. נכון. והשינוי התפיסתי הזה יכול באמת לשנות מציאות שלמה. מדהים. איזה חזק. אני אומרת לך, תקשיבי, זה קורה כל כך הרבה פעמים שמגיעות אליי בנות זה קודם כל לספר את הסיטואציה דרך העיניים שלך. אחר כך אתה מספר את הסיטואציה דרך העיניים של מי שאתה בקונפליקט איתו. Mm -hmm. ממש נכנס לדמות שלו, אני כמאמנת, קוראת בשם שלו, אם זה זכר, אני פונה בלשון זכר. Mm -hmm. וזה מדהים לראות איך פתאום אנשים משנים את הטון ומדברים במשפטים יותר קצרים, mm -hmm. תלוי מי הבן אדם שעומד. והדבר השלישי, זה פשוט להתנתק שנייה מהסיטואציה ולהסתכל בצורה יותר רחבה. וברוב הפעמים יש פשוט חוסר בתקשורת. כי נקודת ההנחה שלנו היא שאף אחד לא מגיע לעולם כדי לפגוע באף אחד, במיוחד שמדובר באנשים שאוהבים אותך. ו והיכולת שנייה להתנתק מהסיטואציה, אגב זה משהו שאני ממליצה להרבה אנשים לעשות, לפעמים נגיד היה ואת באמצע דייט. ו שנייה רגע, להסתכל על שניכם בסיטואציה, כאילו את צופה בתוך הבית קפה, נכון? Mm -hmm. לפעמים את רואה אנשים כן, בלייט. כן. אז שנייה תעמדי רגע בעמדת צופה, mm -hmm. ותראי, אפילו את יכולה לעשות את זה כשאת חוזרת הביתה ולשחזר, מה היה לא בסדר, איזה דברים הוא אמר שהפעילו אותי, איזה דברים יכולתי לעשות אחרת הרבה פעמים. ואני באמת חושבת שברגע שאתה פותח אצלך משהו, העולם פותח אליך את המשהו הזה בחזרה. מדהים. וואו, כמה, איזה חזק זה השיטת אה, אימון של NLP. את ממש גורמת לי לרצות מפה ללכת להירשם ל... אני ממליצה ממש, ככלי זה, לחיים. זה משמעותי, כאימא, כראיה, אה, כאשת עסקים. לגמרי. שמלווה. שמלווה בעיקר גם, וש... אה, וואו, חן, לגבי, זה יכולה, באמת תחום חזק מאוד. אני מסכימה לחלוטין. האמת שהלכתי באמת כדי ללמוד מעצמי, ואז פתאום הבנתי כמה התחום הטיפולי הזה בוער בי. Uh, ואני יכולה לשתף אותך באחד העקרונות הכי חזקים של mm -hmm. התחום הזה, זה שכל בן אדם עושה את הכי טוב שהוא יכול באותו, באותה נקודת זמן. כמה פעמים קורה לנו שאנחנו חוזרים ומתבאסים ומלקים את עצמנו ויכולתי יותר ויכולתי אחרת. ואחת האמונות המרגיעות, אם אנחנו מנתחים אנשים מצליחים, זה להגיד לעצמך, עשית הכי טוב שאתה יכול. הכל בסדר. Mm -hmm. וזה מה שגורם לך גם לנסות מחדש כל פעם, להגיד, אוקיי, זה אני אישית בע, בעולם המושגים שלי, אין את הדבר הזה כישלון. עכשיו, זה מה שאפשר לערער עליו, הצופות שלי תמיד אומרות לי, לא, מה הבעיה להגיד שנכשלתי? אז אני אומרת, אם אני אגיד לעצמי שנכשלתי, זה יבאס אותי. Mm -hmm. אני ארגיש באסה, אני לא ארצה לפעול, אני אשקע. אבל אם אני אגיד שזה היה ניסיון בלמידה, הדבר הזה יצמיח אותי ויעצים אותי. ולכן, אה, זה שני דברים שאני תמיד אומרת. אין כישלון, וכל בן אדם עושה את הכי טוב שהוא יכול באותה נקודת זמן. אז את אומרת בעצם, המחשבה הזאת, האמונה הזאת, שאני עושה את הכי טוב שאני יכולה כאן ועכשיו, היא זו שבעצם תגרום לי להמשיך לעשות משהו בפעם הבאה בצורה יותר טובה. אז או שהיא תגביל אותך. כי את תמיד תגידי לעצמך, עשיתי את הכי טוב שאני יכולה. נכון, כמו לא מה ששני שלי. נכון. או שהיא תקדם אותך, כי את היית והשתפרת ועשית וצמחת, ועדיין לא הצלחת, אז עשית הכי טוב שאת יכולה. אז בגלל זה אני אומרת, כל אמונה שאנחנו ניקח, היא יכולה מאוד מאוד, מאוד לקדם ולהעצים אותנו, או שהיא יכולה, את יודעת, להנמיך אותנו ולהגיד, אוקיי, נשאר במקום הזה, mm -hmm. זאת אני. אגב, אחד הדברים שאני תמיד אומרת אה, בזוגיות, זה... תמיד יהיו קונפליקטים ותמיד יהיו את העניינים שצריך לעבוד עליהם, השאלה מי עומד מולך. אם מולך עומד בן אדם שאומר, אני מוכן להשתנות ואני מוכן לנסות, אז הכל בסדר, יש עם מי לעבוד. Mm -hmm. וכאן מבחינתי מספיק שיש אהבה ומשיכה. כי הקונפליקטים יתעוררו ככה או ככה, כשיבוא mm -hmm. הילדים, כשתרצי לעשות שינוי קריירה, כשהוא ירצה שבת אצל ההורים שלו ואת אצל ההורים שלך. כאילו, תמיד לאורך הדרך יהיו לנו את הדברים האלו. השאלה איך אנחנו מתמודדים א עם כל השאר אנחנו נסתדר, כל עוד את מרגישה שיש עם מי לעבוד מולך. חשוב מאוד. ממש. אז לסיכום, אמרנו ככה המון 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 דברים שקשורים לעולם הטיפול, האימון של NLP. ככה, מה המפתח, מה הדבר הכי חשוב, או הטיפ הכי חשוב שאת יכולה לתת לכל מי שמחפש זוגיות? אז קודם מבין כל, מה שאמרת. אני חושבת שמשהו חשוב שככה קופץ לי לראש עכשיו, זה שכשאנחנו נמצאים, זו אמירה קצת קשה, אוקיי? אוקיי? כשאנחנו נמצאים במצב מסוים, המצב הזה משרת אותנו, כל עוד אנחנו לא פועלים כדי לשנות אותו. והרבה פעמים במסגרת האימון, אנחנו אומרים, אל תיקחו לאנשים כל כך מהר את הכאבים שלהם, אל תיקחו לאנשים כל כך מהר את אזור הנוחות שלהם. וגם אם לכאורה לא טוב לך כשאת רווקה, עדיין יש כאן משהו מאוד מוכר ונוח. באיזשהו מקום, mm -hmm. והמקום הרגשי שזה מביא אותך, כמו שאמרנו, בסוף המוח לומד איזושהי שפה, והשפה הזו משרתת אותך. אז הדבר הראשון זה קודם כל לאתר שזה מפריע לך, שאת רוצה לשנות את זה, mm -hmm. ואם לא, אם יש לך מספיק את האומץ להגיד, אוקיי, כרגע לא, אני יכולה לתת לך דוגמה באמת, כאילו, מתוך הבטן שלי, שאני לא שיתפתי אותה נראה לי בשום מקום, זה שכשעשינו את האימון, לי יש שלושה ילדים צמודים, והגידול שלהם היה לי נורא נורא קשה. והייתה לי איזושהי טראומה כזו שאני לא יודעת, כאילו, יש לי איזשהו חסם, הילדה שלי כבר בת ארבע, ואני לא רוצה כרגע, לא מעוניין, כרגע להביא עוד ילדים. ואז, אה, כשלמדתי את ה-NLP, אז המאמנת, כאילו, המנחה, המרצה, אמרה, נתנה איזושהי זואציה, ושאלה אם אני רוצה להתנסות בתרגיל הזה, כדי לשחרר את החסם מעוד ילדים. ואמרתי לה, את האמת, לא. <laughs> כאילו, אני רוצה, אבל אני לא רוצה לשחרר את החסם הזה כרגע. כי היה שם משהו נוח mm -hmm. ומוכר, mm -hmm. ואני יודעת שכרגע שום דבר לא התערער בעולם שלי, ואני ממשיכה כרגיל בזוגיות, בעבודה, בעסק, בעניינים, ואני יודעת שכל הריון מטלטל את עולמי, אז כרגע אמרתי לה, אני לא רוצה לטפל בדבר הזה. וזה בסדר? לחלוטין. והרבה פעמים, גם בזוגיות, אם אנשים יהיו מספיק אמיצים, כאילו, זה אגב לא סותר את הרצון לעוד ילדים, וזה לא סותר, אפרופו זוגיות, את הרצון לזוגיות. Mm -hmm. אבל יכול להיות שכרגע נוחך במקום שלך. אז דבר ראשון זה לזהות את זה. והדבר השני זה להגדיר שוב את המטרה, מה אני בדיוק רוצה, אילו משאבים חסרים לי, מה ישתנה בסביבה שלי, וכבר אם בן אדם מתחיל לשאול את עצמו את השאלות האלו, דברים יתחילו להיפתח. הוא ייפתח לעולם, הוא ידבר יותר עם הסביבה, הוא יראה שהאורך חיים שלו משתנה בהתאם למטרות שלו, כמו שאת, אורך החיים שלך, הפעולות שעשית, ישתנו בהתאם לתפיסה שלך שפתאום זה אפשרי. חזק מאוד. כן. <laughs> וואו, מדהים. טוב, חני, קודם כל, רציתי להגיד לך תודה רבה שבאת וחלקת איתנו את הידע והניסיון שלך. היה לי מאוד מאוד מעניין. ואני בטוחה שגם למאזינים ולצופים שלנו. תודה רבה. תודה רבה. ממש משמח, ותודה לכם. תודה רבה, ובהצלחה לכולם, בעזרת השם, במציאת זוגיות. אני, אגב, ממש ממש ממליצה לאנשים שככה נמצאים בכל מיני שלבים של התפתחות בתחום הזוגי, שהם מתמודדים אפילו שכבר נמצאים בתחילת או אמצע הקשר שככה מתקדם, ולפעמים חווים איזושהי תקיעות או תחושות לא טובות שעולות בהם. אני אישית עשיתי לא מעט אימונים לחתונה, ביניהם גם NLP. את זה לא סיפרת לנו. כן, עשיתי, עשיתי. אולי זה גם היה חלק מהדברים שנפתחו. נכון, מהגישה שהשתנתה. נכון. אני יכולה להגיד לך שבחתונה עם מבט ראשון, נכון, כל הזוגות שיוצאים שם, אמנם לא תמיד יוצאים זוגות מהתוכנית, אבל מספרים שאחר כך משהו בהם השתחרר. נכון. כי הם עברו את התהליך הטיפולי של לשחרר חסמים. נכון. וגם, אני מאוד מאמינה שבן אדם עובר, יש משהו באלמנט הזמן, כאילו גורם לך לספר את הסיפור, את, את חווה את הסיפור שלך. את, אני יכולה להגיד לך שאם הייתי מכירה את בעלי, שנה לפני שהכרתי אותו, אני לא הייתי, לא הייתי מסתכלת עליו, לא הייתי מתחתנת איתו, לא כי הוא לא משהו, הוא מדהים. פשוט אני לא הייתי במקום הנכון לי yeah. לראות yeah. את זה. כל מיני חוויות, כל מיני מחשבות, כל מיני דברים, אנשים עוברים דברים, mm -hmm. אה, אה, מגיעים לתובנות אה, במהלך החיים, ו, ובסופו של דבר הכל קורה בזמן הנכון והמדויק ביותר, גם כי כן, אנשים מאמינים, אנחנו מאמינים בזה. Yeah. אז, אז כן, אני מאוד מאוד ממליצה למי שככה מרגיש כל מיני תחושות במהלך החיפוש הזוגי, ללכת לעשות איזשהו אימון של NLP או כל דבר ש, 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 שעושה טוב עד, עד שבעזרת השם אני נמצא. אני ממש מסתימה. אני יכולה להגיד לך שאני רואה אנשים שמתנגדים לתחום הטיפולי ואני אומרת... אתם לא מבינים מה אתם מפספסים, מה יש לעולם להציע מאוד. לנו, זה נכון. פשוט מדהים זה שאפשר מדהים. לרדת לתובנות ולהיזכר בחוויות עבר. אז אני סופר מסכימה איתך. איזה כיף. <laughs> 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 אז אני ממליצה מאוד. תודה רבה לכל מי שהאזין לנו היום. וזהו, ניפגש בעזרת השם לפודקאסט הבא. להתראות.